שלום לכולם, אני גיא פודולר ואני אדבר בקצרה על מה שקורה לאחרונה בדרום קוריאה. בימים האחרונים יש הפגנות מחאה שמובלות על ידי עשרות אלפי אזרחים שיוצאים לרחוב, עיתונות מאוד אקטיבית וקצת פעילות מחוץ לגבולות קוריאה בקריאה לנשיאה להתפטר, מחאה נגד הנשיאה. הסיפור שמתפרסם הוא ש... לנשיאה הייתה חברה קרובה, או יש חברה קרובה, יועצת סתרים, שהעיתונות הקוריאנית מכנה אותה רספוטין, ואותה יועצת עזרה לפגוני הנשיאה, הנשיאה התייעצה איתה, חשפה בפניה מסמכים ומידע שלא אמור להגיע לידיים של האזרח מן השורה, וכנראה הנשיאה הושפעה רבות מהעצות וממה שאותה יועצת יצא לה, ובדרך אותה יועצת כנראה עשתה לא מעט כסף מהקשרים שיש לה עם האדם הכי חזק במדינה. עכשיו, בתוך הסיפור הזה נכנס גם צבע דתי. מסתבר שאותה יועצת סתרים וחברה קרובה, אבא שלה הוא מנהיג דתי מטעם עצמו. הוא הקים בזמנו קאט דתית, ויצר קשרים קרובים בשנות ה-70 עם פאק צ'ונגי. פאק צ'ונגי הוא אבא של הנשיאה הנוכחית, והוא היה נשיא דרום קוריאה לאורך שנים, משנות ה-60 עד סוף שנות ה-70, כך שיש פה איזשהו קשר ארוך ולא לגמרי ברור כל המרכיבים שלו בין אותה משפחה של אותו מנהיג דתי והמשפחה של פאק שמגיעה לשיאה באירועים שאנחנו רואים היום. הנקודה פה היא שיש פה שחקן מאוד חשוב בתרבות הפוליטית הקוריאני, וזה תרבות המחאה. תרבות המחאה היא בעלת השפעה במה שקורה בקוריאה. בעבר הפילו שלטון, סייעו למעבר לשלטון דמוקרטי, והיום אנחנו רואים את החבר'ה ברחוב מפגינים מאוד אקטיביים, וזה בהחלט שחקן מרכזי בתרבות הפוליטית הקוריאנית. הנשיאה מגיבה, ניסתה להגיב בזמן האחרון, היא פיתרה שורה של יועצים, היא התנצלה פעמיים כבר, והיא אפילו החליפה את ראש הממשלה. העניין הוא שכמה ימים אחרי שהחליפה את ראש הממשלה, ממש בשעות האחרונות, היא ביטלה את המינוי הזה בגלל ביקורת ולחץ, מה שעוד יותר מראה גם על החולשה שלה בזמן האחרון וגם על העוצמה של המחאה ושל הביקורת. אז יש לנו עוד שנה, יש לה עוד שנה לתפקיד, הבחירות הבאות יהיו בדצמבר הבא, והאם היא תתפטר, האם הפרלמנט ידיח אותה, או האם היא תצליח לשרוד את השנה הזו ולא להיות הראשונה שמסיימת את התפקיד ולא תחזור. אז אנחנו נחכה במתח ונראה לאן זה יתפתח. תודה רבה.